I'm combing my hair. Combing my hair. I'm reading a book. I'm reading a book. I'm closing my eyes. I'm closing my eyes. I'm taking a look. I'm taking a look. I'm singing a song. I'm singing a song. I'm dancing, you see. I'm dancing, you see. I'm Susie Surprise. שלום לסוזי סרפרייז, שלום לך סוזי מילר, שבת שלום, חג שמח גם לך, דודי פטימר, מה שלומך? מצוין, שבת שלום, רבקה. ואתה חוקר את הזמר העברי, אבל גם יזמת דבר נפלא שסוזי משתתפת בו. נכון מאוד, מדובר בפרויקט בשם אין עתיד אם אין עבר, שבמסגרתו קיבצנו אני, יאיר סטביה מעבד המוזיקלי ויוצרת השיר נורית פלד קירשטיין, 15 אמנים ותיקים, סוזי כמובן ביניהם, גם עוזי פוקס, דפנה הרמוני, משה הלל, לירי דותן, רמי דנוך, ג'קי מייקה, אופירה גלוסקה, גבי ברלין, אסתי קאץ, כן, וכולם נכנסו לאולפן להקליט שיר שמטרתו להשמיע את קולם, להביע, להראות שעדיין יש להם מה לתרום. אז אל תברחו, נשמיע את השיר, תישארו על הקו. אור חדש עולה בוודי ומציב את הקירות. אהבה לא מאוחרת, מפתיעה מזדקף, כי ענפיו עוד נותנים פירות. אני זוכר את התחושה, עם השנים התשתשה. אני זוכרת אל כף, כשהמילה נגעה. וכל הלבבות היו פתוחים אליי כששרתי לכאן ולעכשיו. עיתונים שמדווחים באיחור על המצב, קשת זו לא קשת וענן הוא לא ענן. לקח לי זמן להתרגל, אבל אני Okay.
נכון שאומרים שהיה פה נפלא. מלום שאותיי אני מידע שגם עכשיו לא כל כך רע. ונכון שהשמש תזרח ותשכח. אין עתיד אם אין עבר, פרויקט שמרכז 15 אומנים ותיקים. דודי פטימר, חוזרים אליך. סוזי מילר, היי. את עובדת, את המורה לאנגלית האולטימטיבית, וראיתי אותך כדודה עשירה של אדיר מילר. נכון, מאוד, כן. אני משחקת, ואני ברוך השם, יש לי שלוש מופעים שאני מופיע איתם, אבל אני תומכת מאוד בנושא זה של הזמרים הוותיקים. עם מי את מופיעה עכשיו? אני מופיעה עם פרופסור גידי קורן, שכתב את כל השירים של אחים ואחיות במופע שנקראת פתאום קם אדם. אתמול היינו במכון אבשלום, בסולד אאוט מופע. ועוד מופע עם יעקב נווה, מוני ארנון, לבתי ספר וגם לכל הקהלים, עולים באהבה, שזה השירים שהעולים הביאו איתם מארצם הרלוונטיות. אם זה שושנה, שושנה זה שיר איטלקי. איטלקי, נכון. זה שיר איטלקי, ו... כל מיני שירים, תודה. אני יודעת שאתם מופיעים במלון פסטורל, בכפר בלום. נכון, שבוע אחרי שבוע. אז זאת אומרת, פרנסה לא חסר. לא חסר. רק הזמן חסר. הוא עוזל. חסר זמן. סוזי מילר, תענוג לראות אותך, לדבר איתך. אני משמיעה משהו משיר של האחים והאחיות, שאת אחת מהן, של ג'ניס רביבו ושל גידי קורן, הדוקטור. הזמן עוזל. תודה רבה לך. חג שמח. תצליחו. תודה רבה. ידידות חלקנו נצח נשתבח בקרב חג.